שלום. אוף בגריל. אין אוף. כן, מלא. אוף בגריל שלם, יש? יש. מה? אלה? אלה. כמה זה? 99. או, יפה. אוקיי. מה זה, קובות? לקחת מספר. שלום. מה זה, קובות? בוקר טוב, כן. בוקר טוב. מה זה? איזה קובות? לא יכולים בשר. אוקיי, מה יש במרק? מה? איזה מרק זה? לא, איזה ירקות יש במרק הזה? איזה ירקות יש במרק הזה? טוב, אני יכול כמה חתיכות? ארבע עשרה. אני רוצה בבקשה שתי חתיכות מהקובה. כן. אפשר עוד רוטב? תודה. קציצות עוף יש היום? מה זה? אפשר איתום חתיכה? אפשר איתום חתיכה? מפעם הוא נוסע לי. אם אני לא לוקחת אותו, נכון? לא עשית טיפול.
היי, אפשר בבקשה המבורגרים? אפשר בבקשה המבורגרים? מה? 414. עבר, הוא נעלם לי, הוא נתן לי כמה מקובות, אז נעלם. למלא קופסה קטנה בהמבורגרים. קופסה קטנה, כל אלה אותו מחיר? מה זה? הצ'וריסו והקבב. כן. אז קופסה קטנה למלא בצ'וריסו, קבב עגול וקבב ארוך. כל אחד קופסה או קופסה מעורב? קופסה מעורב, אם זה הכל אותו מחיר. כן. מהקבב הארוכים שיהיה אפויים טוב, לא הבהירים, אלה שאפויים טוב. הם אפויים בסדר. יש להם טמפרטורה מסוימת. אוקיי. מהעגולים גם ומהפוריסו. פחות מהארוכים, בוריד את זה, כן. ופוריסו גם. חתיכה קטנה של סלמון, אני רוצה לי. אפשר חתיכה יותר קטנה? אפשר חתיכה יותר קטנה? זה הכי קטנה. אין, זאת, זאת, זאת יותר קטנה. כן, זאת. משמה, מהדברים שמה. פסטלים לא. אני רואה פה יש, מה זה מרק שווית? קצת בחש, חצי קופסה, בחש. זהו, זהו, זהו. חצי קופסה שווית, מרק שווית. זהו, זהו, זהו. זהו, זהו. לא, הוא נוסע רק בלבל. אז כתוצאה מכך, הם הולכים להיות חברים רק מתפורים. מספר 419. היי, תודה. אפשר עוד מאמיץ בבקשה? אפשר בבקשה עוד מאמיץ של ה... אפשר עוד מאמיץ של השווית? תשאי לי בבקשה מהאורז קצת. בעצם מה, הדברים שם גם. לקחת בך ולקחנו מה. מה זה? אפשר חתיכה קטנה לטעום? אולי נשמע מה.
מרים, בואי תדברי עם הלקוחה הזאת. שנייה, אני אסיים. טוב, תודה, זהו בינתיים. אחי, אני לוקח סכום, בסדר? אני לוקח סכום. What time? Thank you.
מרגש טעים. הכל 79 לקילו. זה יותר זול מחצי חינם. כל הקופסה הזאת 58 שקל, 700 גרם. קבבה עגול טעים. ברוך נתם. טעים, אבל העגול יותר טעים. זה נראה לי עם עוף במקום עם בקר. דודו. כן. אם אתה יותר רואה בחש עם בקר, בשר תחון. אני שמה בה, כמו שבחש צריך להיות. הטיבול כמו שבחש צריך להיות. טעים, עסיסי. תמיד ההמבורגרים פה יוצאים עסיסיים. משווית תודה רבה.
נאכל מהעוף בגריל. עוף שלם בגריל. לא יצא, יצא כל כך אפוי. מה זה טעים? לא, קצת יבש. הבשר קצת יצא יבש. טוב, זהו בינתיים. אפשר לשלם פה בקופה? אחי, אני יכול לשלם? כן, טייב. אוקיי, כמה יצא? אה? רגע.
הוא היה תקשורת, אתה מאמיני? מהתחלה. כן. 그렇게 보다
מספר 431.